שלא יישאר אוויר בפנים, שזה יעגול. פגיעה יפה, ממולאת, אף אחד לא מאמין שיש בפנים מילוי. עד שנוגסים בה. טובלים קודם בקמח כדי שזה ייפול מהר ולא ידבק. יוצרים את הבומה. ממלאים ודוחסים. שלא יהיה אוויר בפנים. זה כל כך נעים. זה בצק של מעמול, מילוי של אותו דבר, המילוי ללא סוכר, עם תחליף סוכר ספלנדה, עם תוספת שקדים, קצת קוקוס. אנחנו תמיד מפצים את האנשים המתוקים שלנו. עוגיה יפה, טעימה.